нашей организации «Движение "Мы-сила", Нескучный Песах». Будет много мероприятий для детей, наот, а также клуб Сигаль. Вот представитель нашего клуба Сигаль, Моадона Сигаль Яхтер. Он делает оплавку и выход на яхты для детей. בפסח לוקחים את הילדים ממרינה הרצליה על קטמרן גדולה, אנחנו ניקח אותם לים, נעשה להם סיבוב של שעה, ירגישו טוב, ים יפה, בדיוק תחילת הקיץ, יוכלו להרגיש את זה מהצד של הים, וכמובן סיגל תמיד מוכנה לעזור לכל הילדים שראיתם כרגע בסרטון. אני משה ובטח אני הסקיפר שלכם, ככה נוכל להמשיך לתרום לכם, אז שכולם יהיו מאושרים.